זה יום לפני. מה את אומרת? זה יום לפני. היא מוארת ומאושרת ו... אני אמא לשלוש בנות. שתי בנות פה, אחת למעלה, לפני שנתיים וחצי. ואני עלית עבדה. את אומרת את זה בטבעיות כזאת, שיש לי אחת למעלה. כן. זה כזה, זה כזה עושה צמרמורת. לך זה עושה צמרמורת, יש אנשים שאני חושבת שנבלים. אני שומעת אנשים שאומרים, טוב, בואי נעבור לדברים שמחים. את מרגישה שמתייחסים כאילו את מדבקת. אני מאוד התרגשתי הבוקר באמת, כשחשבתי על הרעיון הזה. כי הרגשתי שזה זמן לדבר על דניאל, וזה נורא מרגש. לפני כמה זמן זה קרה? שנתיים וחצי. היא לא הייתה בדיכאון, ולא היו שום סימנים. ואנחנו משפחה מאוד חמה ומחוברת. היא למדה תואר ראשון פסיכולוגיה ותואר שני תרפיה באומנות. הייתה בת 30, ובסופה שלי אין נורמלי, לא נורמלי, אבל היא הייתה הכי מאוזנת, עם ראש על הכתפיים, ככה בניהול של החיים שלה. חיוך מדהים, ואין תמונה שאין לה חיוך. כל מי שפגש אותה מספר שהיא הייתה החברה הכי טובה שלו, שהיא לימדה אותו מה זה אהבה, שהיא לימדה אותו לדבר רגש. זה כל כך סותר את הסוף. בילינו איתה באותו יום שזה קרה, כל היום, זה היה שבת, שבעלה התקשר, שובל, ואמר לי שהוא מבקש שאני אבוא. חשבתי שהיא פשוט מתרגשת מאוד מהרעיון עבודה, כי אמרה ביום שישי שהיא לא עבדה 4 חודשים, כי היא גידלה את עומרי, ושהיא לא מרגישה נוח לעזוב אותו. וביום שבת שדיברתי איתה גם בטלפון, אמרתי לה את זה, שאם היא תקום בבוקר ותהיה מוטרדת ותרגיש שהיא עוד לא מכונה לצאת למעגל העבודה ולחזור ולעזוב את עומרי, שפשוט תבטל את הרעיון, וזה היה הדיבור. וכשהגעתי, אז ראיתי כבר למטה מגן דוד ומשטרה, ו... יאקי כבר הספיק לרדת אליי, ויאקי זה בעלי. זה... את זה אני לא אשכח. זה זעקת שבר, שאני חושבת שרק חיות בטבע צורכות ככה. ואז צרחתי. אז הגעתי וראיתי אותה על הרצפה. סליחה על השאלה, אבל במקרה כזה, מה בעצם עושים? זאת אומרת, מכסים, או שאת פשוט מגיעה ורואה את הבת שלך כמו שהיא? לא, זו שאלה טובה, שהיא? כי אין לי ניסיון בזה, אז אני אענה לך מניסיון שלי. פשוט השאירו אותה על הרצפה, ככה, כמו שהיא. ועמד שם שוטר, ונדמה לי שאולי משהו של מגן דוד, אני לא יודעת. ועוד איזה מישהי שכל זה מסתכלת עליי, שהיא כנראה הייתה מהרווחה של העירייה. והאימא הגיעה, זה כאילו כמו איזה משהו טכני שהם עושים. ואז פשוט פינו אותה. מה עובר בראש? שנגמרו החיים. אבל באמת זה קרה מאוד מהר שאני הבנתי שיש עוד שתי בנות ויש את עומרי. ברגע שהבנות שלי הגיעו, אמרתי להם שדניאל התאבדה ככה, בלי שום הכנה, כי כל הזמן היה לי ברור שהסתרה לא תהיה. לא בזבזתי אנרגיות שנייה על איך תופסים את זה, מה חושבים על זה. באתי אליה בשבעה, גם לגל וגם לנועם, ואמרתי להם, הבית לא יפסיק לחיות, לא יהיה לכם אמא בדיכאון. בואי ניקח שלו. כשהייתי ילדה, הייתה לי חברה שאח שלה נהרג במלחמת יום כיפור, ואני זוכרת את הבית שלה. הרגשתי בגוף את ההתקפצות הזאת ואת הקור. אני לא יכולה להשתמש במילה השראה, אבל זה ליווה אותי כמו איזה עננה. אני רוצה שהבנות ירגישו בית. ושלא אומרי, חיים. כל החיפוש של להבין כל מיני סיבות להתאבדות ששואלים אותי, בעיניי זה לא רלוונטי, כי יש אנשים שעוברים חיים מאוד מאוד קשים ולא מתאבדים. זה רק דניאל יכולה להסביר, אז אני לא יכולה ל... אני לא מתעסקת בזה. את לא מתעסקת בזה? אני לא שואלת למה? לא, למה? את הלמה ממש לא, כי אף אחד לא יענה לי. והכל זה יהיה פרשנויות. ולמה שאני אנתח דניאל שהיא לא פה? אני לא מצליחה להבין כאילו למי זה עוזר. אני גם לא חושבת שאפשר להציל מישהו. אם מישהו רוצה למות, אז הוא ימות. אבל אצל דניאל זה לא היה. היא עבדה בגאה עם אנשים עם בעיות נפשיות, ושואלים אותי, אולי זה השפיע, אולי זה שבר, אז אולי ואולי ואולי ואולי. בהתאבדות יש כאילו איזה קטע שאומרים, יכולנו לעשות משהו. מנתחים אותה, דיכאון אחרי לידה זה אחד הדברים שאנחנו כל הזמן שומעים.
כל המקום הזה שאנשים בשביל סדר פנימי שלהם צריכים לקטלג ולהכניס למגירות דברים. מעצבן אותך. זה מעצבן אותי. הייתה תגובה אחת שהייתה ממש שבוע אחרי. את יודעת, גם הבת שלי ילדה תאומים, ואני לא עזבתי את הבת שלי שנייה אחת. זה עצבן אותי מאוד, כי זה כאילו מה שהיא אומרת בעצם, איך לא הייתי איתה, ואני מאוד הייתי איתה. הייתי איתה גם באותו יום. אני רואה את זה גם בכל מיני תחומים, שאנשים נורא רוצים את ההסברים ואת הוודאות. אנשים מחפשים סיבה. מחפשים סיבה, מחפשים... שמי, זה מאוד מפחיד, אני מבינה. כאילו, איך זה יכול להיות שזה קרה במפתיע? אז מהפחד, אנשים... זה מדהים שמהמקום שלך את מצליחה להבין את כל הנודניקים האלה. כן, זה באמת... זה באמת משהו מוזר קצת. כאילו, את צריכה להכיל גם אותם? אופו, יאללה. נכון מאוד. בשום שלב את לא הרגשת איזשהו כעס עליה? אין לי מה לכעוס אם היא לא יכלה יותר. אין לי מה לכעוס, אבל יש לי צער מאוד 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 גדול. על זה שהיא לא הצליחה לראות את האור באותו רגע שאולי... אם היה עובר הלילה והיה מגיע הבוקר, אולי היה קורה משהו אחר. ואולי לא. אולי לא.